לכולם וברוכים הבאים לסרטון הזה. כמו ששמתם לב, היום אני במשחק חדש שקוראים לו בליטז בריגייד. בקיצור, הפירוש של זה יחידת סערה, ומשחק מאוד מגניב. רציתי להראות לכם אותו, מאוד מגניב, משחק טוב. תראו, יש קבוצה של כחולים שהיא בצד שמאל, ויש קבוצה של אדומים שהיא בצד ימין, סבבה? אז כמו שאתם רואים, יש פה משהו שטוען, לא יודעים. הנה, בבקשה, יופי. אני אגביר קצת מוזיקה. טוב, זה קצת יחריש לכם את האוזניים נראה לי. אוקיי, לא משנה. זה משחק שרציתי להראות לכם די הרבה. משחק מגניב מאוד. המליצו לי עליו. וזה משחק סוג של קומנדו כזה. אני הולך לבחור עולם. הנה, כמו שאתם רואים, שלחו לי הודעה. ואני הולך לבחור עולם. משחק. לא יודע. הנה, עולם טוב. אני אוהב את העולם הזה. יש שם מקומות מחבוא. גם במקומות מחבוא האלה יש כל מיני דברים. לא, מה זה כל מיני דברים? יש במשחק הזה, כמו שאתם רואים, דגל לבן כזה וקופסה כזאת, מה שזה לא יהיה כוכב, ואתם רואים בניין כזה גדול מפואר. בגרסה ישנה יותר היה מסוקים וג'יפים וטנקים, אבל עכשיו יש אותם עדיין, אבל הם לא מסתובבים פה ברחובות. זאת אומרת, פעם היית יכול לקחת מסוק או טנק בלי מפתחות וזה. עכשיו אתה צריך, להשיג יהלומים, לקנות את זה, וזה די מעצבן, וגם להזמין את זה לפה, זה עולה 2 יהלומים. בקיצור, 17 יהלומים רק ג'יפ. טוב, אני אבחר בקבוצה הכחולה נראה לי, אם אני אצליח. כן, הנה אני מצליח. כמו ששמתם לב, יש לי 2 אנשים, כל השאר נעולים. זה הקפטן שלי, יש לו רובה זהב. יש לי 2 סוג של רימון כזה, ועוד צוללה שאני לא יודע מה היא עושה. אוקיי? ומה שאני צריך לעשות פה זה להרוג אדומים. הנה, כמו זה. אימא'לה, אל תהרוג אותי, אימא'לה. בוא נברח. אל תהרוג אותי. אל תיגע בו. יס, הרגנו אותו. טוב, כמו ששמתם לב, זה הקפטן שלנו. יש עליו כוכב. שלא יהרגו אותי. טוב, בואו נלך לשנות שם את הדגל. אני לא יודע מה אני אעשה. אנחנו עומדים לנצח. אוי, הנה, כמו ששמתם לב, שם. יס, ניצחתי. ביי. אוקיי, מישהו מתקשר אליי, שנייה, ואני כבר חוזר אליכם. שנייה. וחזרנו אליכם, צופים יקרים. כמו ששמתם לב, אנחנו עכשיו מובילים 3-0. כאילו עם הדגלים. 3 דגלים. תסתכלו את הסופר דופר הרובה הזה. אני אוהב אותו מאוד. יש לי לגים. די. אוקיי, תקשיבו צופים יקרים. אנחנו פתחנו ערוץ, שזה הערוץ הזה. קוראים לו Game Over. אני מצפה מהערוץ הזה מאוד להצליח. מאוד להצליח. אבל תדעו, זה סוף גם הלימודים עוד מעט, אז צריך להשקיע. אז זה אומר שלא יהיה כל כך הרבה סרטונים. אולי פעם ביום יהיה סרטון. כי תמיד כשרציתי להיות יוטיובר, אני חשבתי לעשות 2 סרטונים ביום אחד.
זה לא בעיה מבחינתי עכשיו, אבל פשוט אני צריך לקחת את עצמי בידיים ולעשות הכל כדי להצליח. הנה חבר שלי. פשוט אני לא יכול לדבר איתו, סקייפ לא עובד אצלי, כי המצלמה הקדמית שלי לא קיימת, אבל אני יכול לעשות סקייפ בצורה אחרת. בקיצור, עזבו. הנה חבר שלי, אני אלך לידו. מה? איך הוא קפץ לשם? למה יש לי לאגים במשחק הזה? באגים, מה אני אגיד לך? די, נו. אימא'לה. אוקיי, ירד לי חיים. די, מה? ניצחנו, ייי. אוקיי, ניצחנו 3-0. אוקיי. אני מקום ראשון. קוראים לי פה לירון 73. הנה, אני אראה לכם, הנה. טוב, עכשיו אתם שואלים בטח מה זה הדבר הזה. סיפרתי לכם על הג'יפים ועל המסוקים. מפה מזמינים אותם. אני לא קניתי, כי אני לא רוצה להיות פרייר. אני לא רוצה להזמין. כאילו, פעם זה היה כל כך טוב, אבל עכשיו אני לא רוצה להזמין. היי, מה קרה לך? יופי. טוב, לא משנה, בקיצור. אנחנו נחזור, ראיתי מישהו. הנה. לא, מתתי. טוב, אני אחזור עליכם עוד כמה שניות. חזרנו אליכם, אבל אני מאוד מאוד מצטער, כי אני פשוט הייתי עסוק, אמרו לי משהו. קלטו. אולי אני אחתוך את הקטע הזה? לא משנה. בקיצור, מה נעשה עכשיו? משעמם. זה משחק שקוראים לו יחידת שערה. הערוץ הזה, כן, שכחתי להגיד, הערוץ הזה יהיה מובנה מכמה אנשים. איזה מזל שהלכתי משם. הערוץ הזה יהיה מובנה מכמה אנשים. זה אומר, למשל, אני מצלם סרטון. חבר שלי מצלם סרטון. אנחנו בקיצור 3 חברים בזה, 3 חברים, אנחנו ביוטיוב, בקיצור בזה. יש מצב שכמה פעמים ניפגש במשחקים, אולי גם בזה, לשכנע אותם להוריד. זה אומר שאני הייתי פה. טק, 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 טק. זה אומר שהייתי פה. זה קודים של הקבוצה. יש לי קודים. לא. אתה, הרגת אותי. אתה. מרשמלו. יס! הרגו אותך. אוקיי, עכשיו הורגים אותי. אני מת. טוב. חברים, עוד מעט נגמר הסרטון. הסרטון הזה אני כבר מקליט בערך 9 דקות, 9 דקות. אבל אצלכם בטח ביוטיוב זה ייראה קצת יותר. בקיצור, אני מאוד כל מי שאוהב מיינקראפט, שיהיה בטוח שיהיה. הערוץ הזה יהיה גם על מיינקראפט, זה סתם פתיחתי כזה, אני הרוב משחק במיינקראפט. אבל זה כזה פתיחתי. ברגע שהמשחק יסתיים אני אעצור את הסרטון, נראה לי שכן. למה לא יוצא לי רובה? אני רוצה את הרובה שהיה לי. רציתי לספר לכם משהו, איפה כל דבר היה. פעם בשדרוג, טוב, ניצחנו, זה לא אומר שאני גומר את הסרטון, אז גם אמרתי שאני גומר את הסרטון, אבל אני אשאר איתכם עוד כמה שניות. אז שנייה אני עוצר ונכנס למשחק אחר, עליתי רמה.